הרבה אנשים אמרו לי שזה כאילו, מה אתה עושה שנת שירות, זה סתם לבזבז שנה, אבל לא מסכים, זה לא רק שאתה נותן לאחרים, אתה לומד על עצמך הרבה. בגרעין עירוני אתה באמת מוצא את הדרך שלך, אתה מוצא את הכיוון שלך, וזה כאילו, יש בזה תהליך מבגר, אבל מבגר חיובי. אם אתה מנסה דברים חדשים, אתה גדל, ואתה לומד, ואתה תורם, שזה בעצם המטרה העיקרית. העובדה שאתה חי עם עוד אנשים בדירה ובקומונה זה מדהים. זה כמו משפחה שנייה. יודעים עליך יותר טוב משאבא ואמא יודעים עליך, משהחברים הכי טובים שלך יודעים עליך. אתה מרוויח לעצמך, אתה נהנה בכל הדרך. זה כניסה הרבה יותר חלקה לצבא. לוחם גדוד 50. סמלת מבצעים. פקידה פלוגתית. מדריכת כליאה. לוחמת קרקל. מורות חיילות. מק טירונים. להיות בגרעין נחל זה לא רק להתגייס לתפקיד משמעותי. זה בעצם להיות משמעותי בכל מקום שיהיה בו. בפרק משימה אתה חוזר לעיר שלך, למקום שבו גדלת. חשוב להשקיע באנשים שהשקיעו בך פעם. גרעין נחל זה בעצם הפסקה מהמירוץ של החיים. פרק משימה נותנים לך את הכלים להשפיע ולעזור לנוער. וזה בעצם תחושה ממש מספקת ומעצימה. ואני חושבת שזאת הייתה הבחירה הנכונה, הבחירה הכי טובה שיכלתי לעשות.